טוב, אני נשארתי אחרונה באזור שלי. אמרו לנו לצאת מהר, מהר, מהר. כל האלו של האזור הלכו למשפחות, ואין לי אף אחד. הרדתי והתיישבתי על הספסל, והתחלנו לבכות. ראינו האש יורדת למטה, וריח שהיה בלתי אפשרי לסבול. נחנקים. אמרו לרדת, הרדתי. אז בשמולית פנה אותנו, לא יודעת באיזה אזור, בית הקשיש, לא יודעת. נתנו לנו לשתות, נתנו לנו לאכול, אין מה להגיד. אחר כך באוטו, פינו אותנו לבית תבות וניהודה, ושם היה, אין מה, עשר. אין מה להגיד. בית הבראה, אפילו יותר מחמש כוכבים. כל הזמן אוכל, כל הזמן טיפלו בנו. התחלתי לבכות, לא הייתי יודעת איך לטלפן, לא לקחתי טלפון איתי, לא שום דבר. אז אמרו לי, למה את בוכה? אמרתי, נשאר לי בן אחד, ופשוט מאוד אני רוצה לדעת מה שלמה. אמרו לי, מה, רק זה? אחד משם באמת נתנה לי טלפון וטלפנתי. שעה שלוש אנחנו חזרנו, היה הכל שרוף וריח, משהו, היה קשה לנשום מאוד. ומשכונה תומכת באו אליי, ליליה באה ואומרת, את רוצה, אני אביא, אקח אותך לאיזשהו מקום. אבל יש לי בבית חתולה, אבל... אז אני לא רציתי לנסוע, אז הם הביאו לי אוכל הביתה. ואיך את מרגישה, ואני רוצה להגיד ששכונה תומכת זה כמו משפחה שלי. אני בודדה, אני אלמנה, גרה לבד. הם עוזרים בכל דבר. הם זה אב השכונה. מי זה הם? אב השכונה. רפי, לילי, ויקי. הם באים. באמת, גם שמוליק אין מה להגיד. שמוליק.